כמה דברים טכניים לפני הכניסה. שוב להגיד אותם, אנחנו לא נתחיל את ההדרכה פה, אנחנו נתחיל את ההדרכה בפנים, בגלל כל ההמולה פה. אנחנו נכנסים להר הרצל עכשיו, לא צריך להסביר פה לאנשים את המהות של המקום, את החשיבות של המקום, ובעיקר את הרגישות של המקום. במיוחד עכשיו שאנחנו ממש ממש קרובים לערב יום הזיכרון. יש פה כבר מתחילות להגיע משפחות שכולות שלא רוצות להיות ביום העמוס. ולכן אני גם הולך לדבר בטון הזה, שלא ניצור שם איזושהי המולה מפתים. יש כל מיני סוגים של סיורים בהר הרצל, ויש כל מיני סוגים של מדריכים, וחלק מהמדריכים אוהבים להתעסק בעץ סוכרים ובמה סוכרים, ומה שנקרא במתודולוגיה. אני הולך פשוט לגעת בסיפורי נופלים ועוד סיפורים נופלים, כמה שאנחנו נספיק בעזרת השם בשעה וחצי הקרובות. כדאי ללכת איתי ככה בזריזות. ברגע שאני אגיע אני אחכה 10-20 שניות ואנחנו נתחיל. בקרבת הקברים אין יותר מדי מקום, אז כן לנסות ליצור איזשהו מעגל שכולם יוכלו לראות על מה אני מצביע. מה שאנחנו עושים טכנית עכשיו, אנחנו יוצאים, הולכים לחנייה שמאלה ועוד פעם שמאלה לכביש שנכנס לתוך ההר, ובמדרגות הראשונות אנחנו נעלה שמאלה. עוד בקשה שוב בעניין הרגישות, כשאנחנו עוברים ממקום למקום בנחת, בלי... אני חוזר על דברים ברורים, אבל כדאי בלי צחוקים בדרך, בלי לשים לב מסביבנו מי מקשיב לנו. אני לא הולך לדבר כמובן על כל האנשים בהר, ואני הולך לגעת בכמה נופלים שנספיק, ואני עדיין בטוח שישאלו אותי מה עם זה אתה הולך לדבר עליו ועם זה אתה הולך לדבר עליו, ולצערי אני אספיק כנראה מעט בזמן שיש לנו. ואני מתנצל מראש, אני מניח שיש פה גם אנשים שקשורים לא עלינו לשכול באיזושהי צורה, אז אני מבקש סליחה מראש למי שלא ניגע, ואנחנו מתקדמים ושם נתחיל את ההדרכה על ההר. הר הרצל זה מה שאני קורא לו חלקת גדולי האומה. אני צריך להיכנס פה. מי ששם עוד אפשר קצת להתקדם, אנחנו תכף ניכנס לפה ימינה שלי, שמאלה שלכם. ואני אומר ברוכים הבאים להר הרצל, מה שאני קורא לו חלקת גדולי האומה. אנחנו רגילים שחלקת גדולי האומה זה החלקה שנמצאת מעלינו, ואני לא בא להוריד מכבודו של אף אחד, גם שם זה חלקי האומה, גדולי האומה, וגם פה בעיניי גדולי האומה לא אומר פחות או יותר, אבל תכף נשמע את הסיפור. ואני רוצה דווקא להתחיל עם סיפור אישי, ועוד מעט נבין גם בהמשך נבין את הקשר שלו. אני כשאני נכנס לפה להר הרצל, כל פעם שאני בא לעשות הכנה לסיורים, הדבר הראשון שקורה לי כשאני נכנס זה איזושהי צביטה בלב, איזושהי תחושה של כדרות. אתה נכנס ואתה אומר, אתה מסתכל פה על כל המצבות ואתה רואה אבן ועוד אבן ועוד אבן ועוד אבן ואותיות עליהם, וקשה לחשוב שכל החיים האלה של אנשים, חיים שלמים של אנשים, אם זה 15 של הלוחמים הצעירים או 60 ו-70 של אנשים יותר מבוגרים, מסתכלים בסוף במצבת אבן. וזו, ככה אותי לפחות, זו התחושה הראשונה שתופסת אותי. ואחרי קצת הסתובבות פה בהר, אני מבין שיש פה משהו הרבה הרבה יותר עמוק מזה, הרבה הרבה יותר קדוש מזה. יש פה, בעצם מתחת לאבנים האלה, כל אבן זה סיפור. זה לא אבן עם מישהו שמת. יש פה סיפור ש... הסיפור, אנחנו נבחר בסוף אם לחיות אותו או לתת לו ככה להישכח. וזו המטרה שלנו, ואין לי פה איזושהי בלעדיות בתור מורה דרך, מדריך טיולים, מרצה, אין לי את הבלעדיות הזאת. הציפייה שלי בסוף היא שכל אחד ימצא איזשהו סיפור ובעצם יאמץ אותו ויפיץ אותו הלאה. ואמרתי סיפור אישי. יש לי סבתא שקוראים לה סבתא אילנה. וסבתא אילנה, אני רק בגיל 10, אני שמתי לב שיש לסבתא אילנה פה עקום. פה עקום, לא קצת, הפה שלה ממש ממש עקום. ועד גיל 10 מבחינתי ככה נראית סבתא, לא ידעתי שיש אופציה אחרת, ככה נראית סבתא אילנה. ובגיל 10 הייתה איזושהי סיטואציה משפחתית, שמשום מה קלטתי שסבתא אילנה לא רוצה להצטלם. ורק אז קלטתי, בעצם אמא שלי סיפרה לי שהפה של סבתא אילנה הוא עקום. ואני לא קלטתי את זה. וכששאלתי בעצם מה הסיפור, היא נולדה ככה, לא? סבתא אילנה באושוויץ, באחד הלילות בבירקנאו. כולכם, אני מניח שמכירים, או מתמונות או מסרטים או מהעיניים,
באושוויץ היה ככה דרגשים על גבי דרגשים, 6-7 בנות בכל דרגש, בכל מיטת עץ כזאת, בערימות, ובאחד הלילות השומרת הנאצית בבולוק של סבתא הודיעה להם שאסור לקום באמצע הלילה להתפנות. אסור לקום להתפנות, עוד איזה גזרה, היה להם סיר לצרכים באמצע הבלוק והיה אסור לקום אליו באמצע הלילה. ואחת הבנות מהדרגה של סבתא, 6-7 בנות בדרגש, אחת מהבנות כשהשומרת הייתה בחוץ, קמה, חזרה מהר, אבל כשהיא חזרה, השומרת קלטה את הרחש מהדרגה של סבתא. ועכשיו סבתא שלי שכבה בקצה, היא ראתה שזאת לא היא, ראתה שיש בפנים. אבל היא הורידה את סבתא שלי ושאלה, מי זאת שירדה באמצע הלילה להתפנות למרות הגזירה שלי? סבתא שלי אמרה לה, היא לא יודעת. עכשיו אין לא יודעת, זה אותו דרגה שאותם אי אפשר לא לדעת. והיא שואלת אותה, היא אומרת לה, אני אקה אותך. וסבתא שלי לא מדברת, ואחת ממכות השוט שהיא קיבלה, היא קמה לה את הפה עד היום. ברוך השם, היא בשיבה טובה, בת 88, עם הרבה נכדים ונילים, וחיה חיים טובים ושמחים. ולמה אני אספר לכם על סבתא אילנה? כי ביקשתי עכשיו ככה לקראת כל ההרצאות של יום השואה ויום הזיכרון, ביקשתי מסבתא אילנה איזשהו מסר לעם ישראל, והיא הקליטה לי ככה את המסר, והיא אומרת, שילמנו מחיר כבד מנסו. סבתא אילנה איבדה את ההורים שלה וחלק מהאחים שלה, ובמעגל הרחב יותר משפחות מאוד מאוד גדולות, מאוד בני משפחה שנרצחו בשואה. וכששאלתי אותה שוב מה המסר, היא אומרת, שילמנו מחיר כבד, אבל בסוף יש לנו פה מדינה ונחלה, ויש לנו פה משהו טוב שצריך לשמור עליו עם כל הקשיים, ואני גאה במשפחה, אני גאה בעם שלי. והתחלתי עם התחושת כדרות שאופפת אותי כשאני נכנס לארץ, והתחושה הזאת, מישהו אמר לי בימים האחרונים, אנחנו בימים של אבל עכשיו. ואמרתי, קשה להגיד על הימים האלה שהם ימים של אבל. זה כן, בהחלט ימים עצובים וימים קשים וכואבים. אבל אבל, ביהדות יש הגדרות מאוד ברורות לאבל. 3 ימים ראשונים לבכי, ואחרי זה, אחרי 7 ימים קמים ומורידים במפלס האבלות 30 יום, ומורידים עוד במפלס במשך שנה, וזהו. אומרים לבן אדם, קום. אף אחד לא אומר לבן אדם, אל תיחב, אל תתגעגע. אבל קום, אי אפשר להמשיך להיות בישיבה באבל. אתה חייב לקום ולהמשיך. וכשאני מסתכל פה על כל המצבות, אני אומר, בסוף, עם כל הקושי והכאב, אחרי דורות שפרו בנו והיו פוגרומים, ולא משנה, זה לא משנה באיזה גלות, כל מקום באו גויים ורצחו את מי שהיה מסביב, ואף אחד לא היה צריך לתת על זה דין וחשבון. ומשפט קשה, אבל זכינו שאנחנו בדור שהנופלים שלנו, מי שבא מולם צריך לתת דין וחשבון, והם נופלים למסגרת צבא הגנה לישראל, שלא היה פה 1800-1900 שנה עם מדינה יהודית. ומתוך התחושה הזאת של מה שאנחנו נמצאים פה, זה לא מקום של אבל, זה מקום של נגדיר אותו כקדושה. ואני מניח ששמעתם על הסיפורים של אב שלמה זלמן אוירבך, שהיה ממנהיגי היישוב הישן בירושלים, היישוב הישן שלא הזדהה עם הציונות כל כך, או כל כך לא הזדהה עם הציונות. והסיפורים על הרב אוירבך, שבדרך לישיבה שלו בבית וגן היה עוצר פה ומתפלל, והיה אומר, פה זה קברי צדיקים, פה האנשים האלה שנפלו בשביל שאנחנו נוכל ללמוד פה תורה בבטחה, או בכלל לחיות פה, אלו קברי צדיקים. אנחנו נכנסים פה לקבר הראשון, אני אעמוד לידו ותתחילו ככה להתפרס. מי שמשתמש בשרפרחים, אפשר בשמחה רק לשים לב שמחזירים אותם למקום שידעי פה מסודר גם אחרינו. אנחנו בקבר של קבר והמצבה של צבי משה שרף צבילי. והרבה פעמים כשאנחנו, מי שמכיר, כל העניין שלי, אני קורא לו אחי גיבורי התהילה. לבוא ולקחת את הסיפורים ההיסטוריים מתאומות הנשייה וקצת להעלות אותם קדימה. מי שלא רואה, שוב, זו המצבה של צבי משה שרף. מה שהדגש פה זה נפטר בזמן שירותו. ולמה דווקא אני מתחיל פה? הרי יש פה 3,600 סיפורים בערך, ובחרתי דווקא להתחיל במקום הזה מתוך איזושהי אמירה, וזה משהו שלי באופן אישי הוא התחבר דווקא בזמן האחרון.
הרבה פעמים כשאנחנו מתעסקים בנופלי צה"ל, אנחנו הולכים ישר ישר לסיפורי הגבורה, לסיפורים ההירואיים, לאנשים שהקריבו במותם בשביל שאנשים אחרים יחיו. עכשיו, אין בזה שום דבר פסול, אבל אני בחרתי דווקא עכשיו להתחיל, אנחנו עוד נראה הרבה סיפורים כאלה, בחרתי להתחיל ממשהו קצת שונה. ממישהו שנפטר בזמן שירותו, ממה הוא נפטר, אני לא יודע, כנראה מאיזושהי מחלה. זה מי שמכיר בצהל, קשה מאוד לדעת, אם מישהו לא נהרג בפעילות מבצעית, קשה מאוד לדעת איך הוא נהרג. ולא נברתי, בכוונה גם לא נברתי, לא רציתי לדעת מה, אבל קצת קראתי על צבילי. והסיפור של צבילי מאוד מעניין. ילד בן 16-17 שמתגלה לו בעיית עיניים מאוד חמורה. ויש לו איזשהו קרע ברשתית, וכשמגיע מועד הגיוס מודיעים לו שהוא פסול לשירות. עכשיו, אנחנו מכירים הרבה סיפורים של הוא נלחם ונאבק. לא, צבילי הולך, אומר בסדר, תודה, לא רוצים, לא חייב, והולך ולומד, הולך ללמוד בטכניון מהנדס ייצור. ושוב, יש פה איזה דגש מבחינתי, שהרבה פעמים גם כשאנחנו מדברים על אנשים גיבורים, אנחנו רגילים להגיד שזה הוא כל החיים היה ככה וככה וככה, והמוות שלו שיקף את הדמות שלו בכל החיים. ואני אומר, לא, דווקא צבילי, כשהוא הגיע לגיל 18 ולא גייסו אותו, אמר, בסדר, אני הולך ללמוד, ממשיך את החיים. ואז בשנה השלישית ללימודים, הוא ככה, אחרי הרבה טיפולים בראייה, מודיעים לצבילי שהראייה שלו חזרה לקדמותה, שהכל בסדר. בן אדם בשנה השלישית, לקראת סוף הלימודים, מתחיל בתהליך אינטנסיבי מאוד, בין 21, כבר נשוי, תהליך אינטנסיבי מול צה"ל שיגייסו אותו. וזה מעניין לראות השינוי ככה שבן אדם מתבגר ועובר, ולמרות שהוא כבר מתחיל להקים משפחה, הוא בוחר להתעקש שיגייסו אותו. כמה להתעקש, הוא מערב את הרמטכ"ל דדו ואומר לו שיפעיל את הקשרים שלו, ובסוף מגייסים אותו. ומדהים בעיניי השינוי הזה שצבילי עובר, והוא אחד מצוות התכנון של טנק המרכבה, שהיום אנחנו יודעים שעליו, אפשר להגיד עליו גאוותנו, בין השאר. ואחרי שנה וחצי בערך, שהוא בתוך השירות, צבילי נפטר שוב כנראה ממחלה. ואני מדגיש שוב, בעיניי זו גבורה של לקום. יש לך כבר חיים טובים, אתה מסודר, אבל לקום ולהחליט לחזור למשהו שכבר נתנו לך פטור ממנו, אבל ללכת ולהתעקש ולהתגייס. ובכלל, אם אנחנו מדברים על נופלים שלא נפלו בקרבות, אם זה בתאונות דרכים, ואם זה ממחלות בזמן השירות, ואם זה מדברים אחרים לא עלינו, בסוף, האנשים האלה זה אנשים שבחרו את נקרא לזה מיטב השנים שלהם, את השנים של הבחרות, של הנערות, השנים שהם יכולים לעשות בהם הכל, הם בחרו להעביר אותם דווקא בצבא הגנה לישראל. ויכול להיות שאת השנה, השנתיים שהם שירתו עד שהם נפטרו מכל מיני סיבות, הם יכלו להעביר את זה בכל מיני מקומות אחרים, יותר נקרא לזה כיפים, יותר בילויים, אבל הם בחרו להיות בצבא, ולכן בעיניי גם להם מגיע הרבה מקום של כבוד כשאנחנו מדברים על נופלי צה"ל. אנחנו עכשיו עוברים, אני הולך לשורה השנייה מהסוף, ואחריה, אחרי שאני אדבר שם, אנחנו נעלה למעלה. בסגנון ההרצאות שלך. הייתי גם את הסיפור. הייתי גם את הסיפור שהבאת השבוע שם על קרובת משפחה שלך. כן. נספר אותו גם בסוף. תוך כדי שאנחנו הולכים, נסו להעיף ככה מבט במצבות. זה מצבות שיכול להיות שכבר אף אחד לא פוקד אותן. אנחנו באזור שההורים כל כך, שהם כבר לא נמצאים ההורים. כן, ההורים מבוגרים, או שכבר לא בחיים, וזה האזור של אבל יש דבר כזה, שבכל קבר חייב להתייצב איזה קצין או מישהו. נכון. שקבר לא יהיה מיותם. נכון, ועדיין אני אומר, בואו תסתכלו, לתת להם עוד קצת כבוד, אפילו בלקרוא את מי נמצא פה. אני רואה שיש כבר אנשים שנעמדו, כי הם הבינו מה תפסו את העיניים כשעשיתי פה את ההכנה לסיור. הרי יש פה באמת אלפי סיפורים, אבל אני מסתובב ומחפש. אנחנו, מי שלא רואה, אנחנו נמצאים עכשיו בקבר האחים, פשוטו כמשמעו, של גדעון ואדם ויילר. מאז תקומת ישראל בארצו, ולפני ותוך כדי, יש לנו כמה זוגות של אחים. אנחנו המוכרים ביותר זה בדורנו, זה הבנים של מרים פרץ, והוותיקים יותר זוכרים את הם הבנים, רבקה גובר.
ואני דווקא שוב, אני מחפש את אלה שאני קורא את השם ואני לא מכיר, והולך לחפש את הסיפור. וגדעון ואדם ויילר לא נולדו בישראל בכלל, הם נולדו בדרום אפריקה, אבא שלהם היה שם רב קהילה. אבל לגיל 13 של הבנים שלו, אבא שלהם החליט לתת מתנה. מה המתנה שהוא ייתן לילדים שלו? שהם עולים כולם לארץ. זו המתנה. וכשהם עולה איתם לארץ, הייתה לו איזושהי ראייה ברורה שהוא רוצה להצמח פה מנהיגים. מנהיגים בעיניו היה אנשי צבא. ככה, זו הייתה התפיסה שלו באותו זמן. ואיך עושים את זה? שלח את שניהם ללמוד בפנימייה צבאית. אדם, האח הגדול יותר, מתגייס עוד לפני מלחמת ששת הימים, מתגייס לחיל השריון, קצין מצטיין, ככה אני עובר הלאה, משתחרר עם איזושהי תעודת הצטיינות, לא איזשהו איתור או משהו, בן אדם טוב שכולם מעריכים אותו, והוא עוזב את המדינה, ולא עוזב לצמיתות, הוא הולך ללימודים גבוהים באנגליה, יחסים בינלאומיים, יש לו איזה פרופסור מהארץ שמלווה אותו ככה בתואר, ואז הוא שומע על פרוץ מלחמת ששת הימים. הוא כבר השתחרר, הוא כבר שנתיים אם אני לא טועה בחוץ לארץ, שומע על פרוץ מלחמת ששת הימים, והוא כמו הרבה ישראלים, שזה גם מדהים בעיניי, פשוט עושים מה הם עושים, עוזבים את הכל וחוזרים לארץ בשביל להילחם, והם מבינים שיש סיכוי מאוד מאוד טוב שהם לא יצאו מהמלחמה הזאת וכל החיים נגמרו, אבל הם עושים את זה. עכשיו מה שמיוחד בסיפור של אדם זה שאומרים, אחותו מספרת, אחותו ארנונה, כשהוא הגיע למטוס לא היה יותר מקום במטוס, הוא נכנס בלי, לא היה לו דרכון, לא היה לו בעצם כל דבר שצריך בשביל לטוס, כרטיסי טיסה בוודאי לא. והוא נכנס והוא מתחיל להיאבק עם המאבטחים ועם מי שצריך, עם הדיילות, ולא נותנים לו להיכנס. והוא, אני לא, אחותו מספרת שהוא טיפס על הכנף של המטוס. אני לא יודע, אני לא מכיר מספיק מטוסים, אני לא יודע אם אפשר לטפס על כנף של המטוס, אבל מה שהוא עשה שם, הוא לא נתן למטוס להמריא. הוא פשוט חסם, כמו ככה עומד גבר מול המטוס, אחותו מתארת אותו בתור איזה ויקינג, אדם ענק, כמעט 2 מטר, רחב, עומד מול המטוס ואומר, המטוס הזה לא ממריא עד שאני ממריא איתו, ורק ככה הוא משיג את המקום שלו בכוח, עולה לארץ, נלחם במלחמת ששת הימים, הרבה הרבה חברים שלו נהרגים, והוא יוצא מהמלחמה הזאת בסדר, בסדר לפחות פיזית, נפשית קצת, איבד הרבה חברים, והוא חוזר להשלים את הלימודים שלו באנגליה, כשהוא משביע את החברים שנשארים פה בארץ ואומר להם שברגע שהם מזהים, הרי יש את מלחמת ההתשה אחרי ששת הימים, ברגע שהם מזהים פה התחממות יתר על המידה, הם קוראים לו, מיד הוא חוזר לארץ להילחם. ומדהים לראות איך אדם נמצא בתודעה הזאת של להיות חלק מהדבר הגדול הזה. ובמלחמת ההתשה הוא חוזר לארץ, האלוף טליק, אברהם טל, מבקש ממנו, היה קצין מצטיין, מבקש ממנו לחזור לשירות קבע. והוא חוזר והופך להיות מ"פ בגזרת התעלה באזור סואץ, מצרים מול המצרים, והם עשו שם, חוץ מתקריות ירי, עשו שם קווי שמירה שאין חדירה של כוחות אויב פנימה, שאין עוד פעם מלחמת ששת הימים שאנשים מתארגנים להם ככה להיכנס בצבאות. ובאחד הלילות יש שם איזשהו סיור מסוכן, אני לא יודע למה בדיוק, אבל הסיור הזה נתפס כמסוכן יותר, כנראה היה איזה שהם התראות. עכשיו אדם ויילר נחשב איזשהו נכס או איזשהו מאגר מידע, הוא מאלה שקולטים את טנקי הפאטון לצהל, והוא נחשב נכס, מוקד ידע מה שנקרא. והמפקד שלו אומר לו, שמע, אתה לא יכול לצאת הלילה לסיור עם הפלוגה שלך, אני מצטער, יש התראות וזה, אתה צריך להישאר פה. ואדם מתעקש, אומר, אין דבר כזה שאני שולח חיילים ונשאר מאחורה כי מסוכן. ואדם מתעקש וההתראות מתממשות והוא מוצא שם את מותו. באותו זמן אח שלו גדעון כבר נמצא בשירות, ומודיעים לו, 1970, מלחמת ההתשה, מודיעים לו שהוא לא יכול להמשיך להיות בשירות קרבי. אח שלך עכשיו נהרג ואתה עובר לעורף. ומכריחים אותו ועובר לעורף. ובאיזה שהם תחבולות, כנראה לומד מאח שלו הגדול, הוא מצליח שוב לחזור, סליחה, הוא מצליח לחזור שוב לקווי הלחימה, מלחמת ההתשה. והפעם כבר לא מתעקשים איתו, הוא ממשיך בשירות קבע, גם קצין מצטיין, ואז 1973 הוא עולה עם המחלקה שלו לקרבות הבלימה מול הסורים ברמת הגולן. ובאחד הלילות כשהוא נמצא בבסיס יחסית אורפי, הכוונה משהו כמו 20 מטר מהגבול ולא ממש בפנים,
הוא שומע ש... הוא שומע ברשת, אנחנו מדברים על ערב נכנס, הוא שומע ברשת הקשר על מפי שמדווח על זה שאחד הטנקים שלו נשאר בכפר בוקטה והוא לא יכול לחלץ את האנשים בלילה והם יישארו שם עד הבוקר. וגדעון לא קשור לממפי הזה, הוא לא קשור אליו, אבל הוא שומע את זה ברשת הקשר והוא אפשר להגיד שהוא מזדעזע לחשוב על זה שיש טנק עכשיו שמופקר ולא יודעים מה מצב האנשים והם תקועים עכשיו באמצע כפר ולא ידוע מה יהיה איתם, והוא מבקש רשות בהתחלה, הוא מבקש רשות האם הוא יכול לארגן כוח ולהיכנס איתם לכפר לחלץ, ומודיעים לו באופן מאוד מאוד ברור שאסור לו לעזוב את המקום שלו כי אין שום סיכוי בלילה להתמודד מול הכוחות הסורים שנמצאים במקומות עודפים בכפר. וגדעון, כמו אח שלו, בחור עקשן, ונכנס לכפר בשביל לחלץ את הטנק, ובאותה כניסה הוא יערה גם. ואני רוצה ככה לקרוא משהו שכתבה דווקא, כמו שהזכרנו בהתחלה, אמא של אוריאל ואלירז פרץ. וזה מדהים, באמת מדהים בעיניי לחשוב על מישהי גם פה וגם רבקה גובר, ויש עוד הרבה, אתם תראו פה בהר יש עוד כמה זוגות אחים חללים, קברי אחים ממש, לחשוב שהאנשים האלה עדיין אחרי זה כל הזמן המדינה והעם ואנחנו זה אותו אחד, וגם אם נפלו אנחנו ממשיכים הלאה. ומה שהיא כותבת זה בשנת 2009 בזמן עופרת יצוקה יש איזושהי הופעה של יעקב שווקי שאמורה ככה להיות הופעת חיזוק והיא בוטלה פעם אחת ואז עושים אותה עוד, היא בוטלה בגלל המצב ועושים אותה עוד פעם בקיסריה ורוצים וטל ומתעקשים וההופעה הזאת נשארת. ומרים פרץ אומרת שם, פרו לא יכול היה לנו, היוונים והגרמנים לא יכלו לנו, גם לא חמאס ולא חיזבאללה. האישה שהילדים שלה נהרגו על ידי חמאס וחיזבאללה אומרת שגם חמאס וחיזבאללה לא יכולים לנו. הם הרגו את אלירז בני בעזה ואת אוריאל בני בלבנון, אבל את הרוח של עם ישראל הם לעולם לא ישברו. על מה הם נלחמים בעזה? על ירושלים, ירושלים בעזה, ירושלים בג'נין, ירושלים בלבנון. על הרגע הזה כאן, הרגע הזה שאנחנו עומדים פה בהר הרצל בירושלים, על זה הם נלחמים. בואו ננסה כולנו לחשוב איך נהיה ראויים לחללים. איך נלמד להודות לקדוש ברוך הוא על מה שיש לנו, שנלמד להכיר תודה, שנזכור שאנחנו אחים, בין אם איש שמאל או עם ימין, בין אם כיפה סרוגה או שחורה או כיפת שמיים, אנו אחים וזה החוסן של עם ישראל. ואני חושב בסוף, ככה תוך כדי שאנחנו ממשיכים, זה המסר הכי חשוב, כי כמו שאתם רואים פה, אין כיפות על המצבות ואין תארים, וחוץ מדרגות האנשים פה שוכבים באותו מקום ובאותה צורה, ובסוף שוב, האחדות זה מה שאנחנו יכולים להמשיך הלאה בתור צבא. אנחנו ניגע בזה עוד קצת בהמשך. אנחנו עולים פה עם הכבש למעלה. אני ראיתי שהוא חזר לכם שנה, ואז חזר לאילמות, כי הוא לא יכול להיות בחוץ. הראשונים, אנחנו בחלקה שצמודה אלינו, אנחנו ניכנס פה דרך הפתח של האוהל לקבר שנמצא ממש ממש בהתחלה, שם קבר של אדם צין. זה ממש בשורה השנייה. אפשר להיכנס ככה מעל האזיקון או מצד שמאל, לעקוף את היריעה. שומע? מי שיש לו איזושהי בעיה טכנית עם המכשיר, יש פה מקורה בשם רוני עם חולצה של מרכז סיור בשבילות, ויש לה מכשירים ספייר, אפשר לבקש ממנה להחליף. אנחנו עושים פה ממש בשורה השנייה מהכניסה.
יש כל קבוצות שמגיעות לעשות פרויקט עם זה נעלים בבתי ספר ומכינות ומתמקדים לדברים מסוימים. אתה מצלם בווידאו את כל השיר? מה? אתה מצלם בווידאו את הכל השיר? כן. מגניב מהשמונים. יש פה כמו ריצי שמונה, אפשר ללכת בקורא קצת יותר נוחה, פחות פרקטני. נמצאים פה ליד הקבר של אדם צין, ואפשר לראות שהוא נולד בפולין, עלה בשנת 1957, אנחנו יכולים להבין, והוא מתגייס אחרי זה, אנחנו יכולים להבין שאם המשפחה שלו עלתה מפולין ב-1957, הם כנראה חוו את נוראות השואה. וזה גם בעיניי זה סיפור בין מדהים להזוי, לחשוב על זה שאנשים ששרדו את כל התופת, ואת כל הדברים הקשים, היום זה נראה לנו ברור, טוב, יש צבא והם רוצים להיות חלק, אבל תחשבו שאנשים ששרדו את כל הדברים האלה עולים לארץ, ואני לא יודע, אי אפשר לדמיין בכלל את הסיטואציה הזאת, אי אפשר לדמיין מה היה שם, הכל, אנחנו שומעים בענווה את הסיפורים וזה קשה, אבל לחשוב שהאנשים האלה הגיעו לפה לארץ, ובמקום למצוא ככה מה שנקרא קף מקום מנוח לרגליהם, האנשים האלה בסוף הם נתנו, הבנים שלהם התגייסו לצה"ל, הבנים שלהם שירתו במדינה והבנים שלהם גם נפלו. ואפשר לראות שליד המציא נוענה קצרה של הרמטכ"ל, וזה קצת מצחיק, כי ממש על כל אחד שאני הולך לדבר עכשיו, אתם תשמעו אותי הולך להגיד שהוא היה מצטיין. אבל אני לא יודע, ככה זה יצא, שהרבה מהם באמת היו מצטיינים בתחומם. אדם צין בכלל היה חייל נחל. אבל הוא היה חייל נחל מצטיין, ובהמשך החליטו להכשיר אותו גם על מקצועות השריון. ובמלחמת יום כיפור הוא חייל רגלים עם הכשרה של שריון, אבל לא קוראים לו להתגייס. הוא בכלל נמצא בבני יהודה, מכירים בני יהודה שבגולן, הוא אחד מהמייסדים של המושבה. וככה רואים גם שזה בן אדם עם ראש על הכתפיים, והוא גם היה מפקד האזורי הביטחוני. וכשמגיעה מלחמת יום כיפור, הוא מחכה לקריאה, כל החברים שלו הולכים באמצע התפילה, והוא מחכה, אבל הקריאה לא מגיעה. אז מה האדם צין עושה? הולך ומתגייס, כי הוא לא מסוגל לשבת בבית ולחשוב על זה שאנשים נלחמים, והוא יושב ככה מאחורה ולא עושה שום דבר. אדם צין יילחם בקרבות השריון בסיני, קרבות שריון בשריון, אחד מהמתחמים בסיני שהמתחמים הכי עגומים. אנחנו רובנו מכירים את הסיפורים של החווה הסינית, אבל אחד המתחמים הקשים ביותר במלחמת יום כיפור בסיני היה מתחם חמוטל. מדובר על איזשהו רכס שהמצרים ישבו עליו בקצהו, הישראלים ישבו עליו לפרקים וניסו לכבוש אותו משהו כמו 6 פעמים, ובכל אחת מהפעמים האלה היה אבדות כבדות. כשאנחנו אומרים שמנסים לכבוש מתחם 6 פעמים, הכוונה שלא הצליחו לכבוש אותו ב5 פעמים הקודמות. ובכל חוסר הצלחה כזה, יש לנו הרוגים. אדם צין, הזחלם שלו, זחל משוריין שהוא נוסע עליו, חיילי חרמש, חיל רגלי משוריין, הזחל שלו נפגע. כשהם נסוגים ממתחם חמוטל, הזחל שלו נפגע. והוא יוצא מהפגיעה הזאת שלם לגמרי בגופו. אבל הנהג שאיתו פצוע קשה, ועוד אחד פצוע בינוני, וכנראה עוד אחד הרוג. ואדם צין יוצא, ברגע שהוא מוציא את הראש מהנגמש, הוא מתחיל לחטוף אש. והם נמצאים בנסיגה תחת אש, מה שנקרא, והזחלה משותק עכשיו, ואנשים פצועים והרוגים. ואדם צין תוך כדי אש פשוט מוציא את החברים שלו אחד אחד החוצה למאחורי הזחלם, לתת להם איזשהו מקום מוגן. וכשהוא הוציא את הבן אדם השלישי, אדם צין נפגע בעצמו והוא נופל שם. על זה הוא ענק לו צל"ש הרמטכ"ל.
ושוב, תחשבו על ההורים האלה ששרדו את השואה והגיעו לארץ, והבן שלהם נפל במסגרת צה"ל, ואיזה רגשות מעורבים של עברנו אותם ועכשיו יש לנו את אלה, אבל מה ההבדל בין אלה שהיו לנו שם ומה היינו תחתיהם ומה אנחנו, מה אנחנו היום. ואנחנו ממשיכים למקום הבא עכשיו, אני אתן... אחד לדעתי נשאר בחיים ושניים אחרים נהרגו גם הם. אנחנו עכשיו, אני מגיע לבדיוק אותו מקום, חלקה אחת למעלה. מי שרוצה יכול לחצות פה שוב את הגדר, מי שרוצה יש פה עוד 20 מטר שמאלה מדרגות, חלקה צמודה עוד פעם שמאלה. טוב, אני עושה, שומעים אותי? אני עושה רגע סקר ככה. גם מי שנמצא רחוק יכול להשתתף בסקר ולהרים יד. מי פה מכיר את רועי קליין? בסדר, אין צורך להרים יד. מי מכיר את נתן אלבז? אוקיי, תמיד זה ככה, 100% רועי קליין, 70-80% נתן אלבז. מי מכיר את חגי בר אוריאן? אחד. יש פה עוד שניים שהיו בהרצאות שלי, אני יודע, שניים, שלושה, ו... אין לי בלעדיות, גם אני שמעתי את הסיפור ואני בוחר להעביר אותו הלאה. והסיפור של חגי בר אוריאן, תראו, רשום פה על הקבר, חגי בר אוריאן, טוראי נפל בעת שירותו. בסדר, רואים שכתוב את זה על הקבר? חגי בר אוריאן, טוראי נפל בעת שירותו. לא, נפל בפעילות מבצעית. יפה, אז באמת עד לפני שנה אם הייתם מגיעים לפה, אז היה רשום פה, טוראי חגי בר אוריאן ונפל בעת שירותו, והטעות שטעיתי היא לא שם טעות, ותכף אנחנו נבין אותה. הסיפור של הסיפור של חגי הוא לא פחות ממדהים. חגי בר אוריאן, יש לו 10 אחים, הוא עולה מפרס, משפחה ככה ציונית, שורשית, הולכים לגור בשכונת הבוכרים בירושלים. אבא שלו, אני לא אגיד איש עמיד, אבל אבא מפרנס את המשפחה של 11 ילדים, לא פשוט באותה תקופה, אנחנו מדברים על שנות ה-50-60, עובד קשה ומביא פרנסה בכבוד, ובכל זאת חגי בכיתה ת' מחליט לעזוב את בית הספר ולהצטרף לפרנסה המשפחתית. הוא מרגיש באיזשהו מקום שהוא מיצה את בית הספר. אני חוזר קצת אחורה, 1948, ככה בריצה, תש"ח, ירושלים המזרחית והלב שלנו בירושלים, הר הבית והעיר העתיקה נופלים לידי הירדנים. אם ככה נעשה איזושהי חלוקה גסה, יש את הקו באמצע, את הקו העירוני, מתחת יהודים, מעל ערבים, ואיזשהו צ'ופצ'יק, מעין עיגול קטן, מובלעת, מה שנקראת מובלעת הר הצופים. בשביל להגיע למובלעת הר הצופים עוברים במעבר מנדלבאום. אבל בשביל להבין מה קרה, מה הסיפור של הר הצופים, הר הצופים לא סתם נקרא הר הצופים, כי יש שם תצפית ובעצם שליטה על כל האזור של לפחות העיר העתיקה, אבל בכלל כל ירושלים, גם ממזרח מערב, דרום וצפון, יש שם תצפית מטורפת. וגם בצהל וגם בירדן מבינים שמי שישלוט בהר הצופים הוא זה שישלוט בירושלים במלחמה הבאה. אני מדבר כבר על סוף המלחמה, הסכמי הסטטוס קוו. והיום אנחנו יודעים לספר שזה היה אחרי 19 שנה, הייתה מלחמה נוספת. אבל באותו זמן, יכול להיות שעוד חודשיים תהיה מלחמה, יכול להיות עוד 60 שנה, אבל צריך להיות מוכנים וחייבים להחזיק בהר. סטטוס קוו, המצב בהר הצופים נשאר כמו שהוא. מה זה כמו שהוא? יש שם את האוניברסיטה, אז מסכימים להשאיר על האוניברסיטה 20 אנשי סגל. שאר האנשים כבר לפני כן, אחרי הסיפור הקשה של שיירת ע"ח, שיירת הדסה, כבר בעצם מתחילים להקים את האוניברסיטה ואת בית החולים הדסה בעיר התחתונה, מה שנקרא מרכז העיר, גבעת רם. ואז בהר הצופים מה שמסכימים שישאר איזשהו סגל שיחזיק את האוניברסיטה באופן ככה מינורי, רק שהיא לא תפסיק שם. ובמקביל מרשים לכוח של 100 שוטרים להישאר בהר. לא סתם בוחרים 100 שוטרים. היום אנחנו גאים ששוטרים נמצאים ממש בקו האש, אבל שוטרים באותו זמן הם פחות במקום הזה, יותר משהו, תפקידים סולידיים, הכוונת תנועה, יש תפקידי שמירה על סדר, אבל פחות בקו האש ממש. לכן הירדנים מסכימים שרק שוטרים עם נשק קל יהיו על ההר ולא חיילים, כי הירדנים לא רוצים שיהיה בסיס צבאי בהר הצופים. וישראל בלית ברירה מסכימה, אבל ברוך השם חנן אותנו הקדוש ברוך הוא בתושייה, ולהר יעלו 100 שוטרים שכולם כמעט חיילים בסדיר.
ובהתחלה 120 חיילים בסדיר, כי גם אנשי סגל של האוניברסיטה היו חיילים מחופשים לאנשי סגל, והשוטרים כשהם יגיעו למחנה שנלר בכניסה לירושלים, אזור רוממה, החיילים יחליפו במדים, למדים של שוטרים, ויעלו על ההר עם נשק קל בלבד. בשריוניות שבדרכם הם, איתם הם עוברים את מעבר מנדל בעומד ההר, תהיה דופן כפולה למעלה מעל הוונטות, מעל המעברירים, ושם יסליקו את הנשק. אנשי האום שעולים איתם בשיירות כדי לוודא שלא מבריחים שום דבר במכונית הזאת, במשוריין, שאנשי האום כבר רגילים שהישראלים אוהבים להבריח דברים לדפנות כפולות. וכשמגיעים ככה למעלה ההר, מושיבים אותם באיזה מועדון, במועדון רווחה, ככה עם כמה בקבוקי ויסקי להרגיע אותם אחרי הנסיעה הקשה והמטלטלת, ובזמן הזה פורקים את כל הנשק לבניין הכימיה על שם ויצמן, ולא סתם נקטתי בשם של המקום הזה, אנחנו תכף נגיע אליו. 1954 מקימים יחידה סודית ביותר שתחשף רק אחרי ששת הימים, יחידת מצוף 247. כמו הסיפורים על ה-101, לוקחים את כל המשוגעים מכל הצבא, מרכיבים מהם יחידה, המטרה שלהם זה להתחזות לאנשי סגל, כמו החיילים שכבר התחזו ל-20 אנשי סגל, אבל הם אנשי מודיעין ופעולות מיוחדות. הם עולים להר במטרה להשגיח כל הזמן שמסביב להר הירדנים לא מחזקים את האחיזה הצבאית, אבל הם סטודנטים ואנשי סגל של האוניברסיטה. 100 חיילים ממשיכים להתחפש לשוטרים. אחד מהחיילים, חגי בר אוריין, עולה פעם ראשונה. רוב מי שעלה להר עלה פעם אחת במהלך השירות. חודש לפני השחרור שלו, חגי בר אוריין מתנדב לצאת לקורס חבלה. חבלה, חיל הנדסה, התעסקות עם פצצות, מטענים, רימונים, נשק. וחגי עולה שוב להר, שוב משהו שהוא נדיר יחסית, עולה להר פעם שנייה, והוא מקבל משימה. המשימה היא כזאת: קבוצה של חיילים יושבת מחוץ לבניין הכימיה על שם ויצמן, שהזכרנו אותו מקודם. מה יש שם בבניין הכימיה על שם ויצמן? בבניין הכימיה על שם ויצמן, חוץ ממה שיש שם, שם גם נמצאים מטבחי הבישול ל-120 האנשים ששוהים על ההר. מטבחי בישול מבשלים על גז. ומחוץ לבניין יושבת קבוצה של חיילים, מפרקת רימוני מיילס 4. מיילס 4 יש 4 שניות, מיילס 4 רימונים בריטים ישנים, שעכשיו מפרקים אותם, רוצים להכניס תחמושת חדשה להר מוסלקת, וצריך להוציא את הישנה. מפרקים, קבוצה ראשונה מפרקת בחוץ, מנטרלת את הרימון. הרימון מגיע לחגי, איזי דוכנר, המפקד שלו, ועוד חייל שנמצאים בכיתה בתוך בניין הכימיה, ועושים את הפירוק הסופי. הרימון מגיע אליהם כבר מנוטרל, חוץ מרימון אחד. רימון אחד, חגי והמפקד שלו שומעים את ההצתה שם, את הקליק, קליק. וקולטים, שוב, מיילס 4, 4 שניות. יש את השיר, מי שמכיר, השיר של לודי דודי, שהוא אומר, על סאל אימנואל מורנו, שהוא אומר, מה בן אדם מחליט לעשות ב-5 שניות. ואני חושב שזה מדהים לחשוב על מי שעושה דברים כאלה ב-4 שניות, זה מראה על בית הגידול שלו. זה לא אומר שמי שלא עושה, זה מראה הפוך, אבל מי שעושה בוודאי זה מראה לנו איפה, איזה ערכים הוא קיבל. וחגי תופס את הרימון, ואיזי דוכנר, המפקד שלו, נסה להוציא לו את זה מהיד כדי לתפוס בעצמו ולרוץ. וחגי תופס, אבל רץ החוצה, ואיזי צועק לו, זרוק, זרוק, זרוק. חגי יוצא מהבניין, והוא רואה שם את הקבוצה של החיילים שמפרקים רימונים חיים. והוא עובר עכשיו עובר, הכל 4 שניות. הוא פונה, מפנה את המבט שלו שמאלה, בא לזרוק, ויש מולו חומה. ויש מולו חומה, והוא לא יודע מה יש מעבר לחומה. חגי בר אוריין תופס את הרימון, מצמיד אליו ומתפוצץ איתו. בכוונה שאלתי בהתחלה מי מכיר את רועי קליין ואת נתן אלבז, אבל את חגי בר אוריין לא מכירים, ואתם תכף תבינו את הטירוף של למה לא מכירים את חגי בר אוריין. חגי בר אוריין, באותו לילה, בלי תיאורים גרפיים, אוספים אותו, קוברים אותו, אומרים למשפחה, הבן שלכם נהרג בתקרית רימון. תוראי חגי בר אוריין נקבר כתוראי חגי בר אוריין, ועל הקבר שלו רשום נפל בעת שירותו. ובאים למשפחה בשבעה, אומרים להם, הבן שלכם נהרג בתקרית רימון, ואסור לכם לדבר על הנושא הזה. יש אנשי שירות הביטחון, שבק לימים, שמסתובבים בשבעה ומבדים שהתקשורת לא נכנסת ולא משתפים אותם. בסוף השבעה יגיע המגד של חגי, מיכה פייקס, מיכאל פייקס, לימים הוא יארג באבוטור במסגרת תפקידו כמגד בחטיבה הירושלמית, והוא מספר להם, הבן שלכם גיבור, הוא הציל את חיי החברים שלו. אבל אם קצת נפתח את היריעה, לא רק את חיי החברים שלו שהיו שם, הוא הציל. בעניין הכימיה על שם ויצמן, יש שם כימיה, יש שם חומרי כימיה, ויש שם גז בישול, ויש שם נשק מוסלק ורימונים.
ברגע שרימון היה מתפוצץ ככה באופן גלוי, זה היה מוביל כנראה לשרשרת של פיצוצים, וגורל 120 האנשים בהר כנראה היה מסתיים כמו גורלו של חגי בכל מיני דרגות שונות. אבל יותר מזה, הר הצופים באותו זמן, זה שיש בסיס צבאי על הר הצופים, מספרים לי האנשים באותו זמן, זה סוד כמו הכור האטומי בדימונה. ואם הייתה סדרה של פיצוצים על ההר ולכולם ברור מה גרם שיש בסיס צבאי על ההר, היו מורידים את ישראל מההר או שהייתה פורצת מלחמה. ויש פה אדם אחד שבתנועה הזאת כנראה הציל הרבה הרבה יותר מחיי 120 חיילים שנמצאים על ההר. ואבא של חגי מסתובב במשך 3 שנים עם שק ואפר על ראשו ברחובות שכונת הבוחרים עד שהוא נפטר מצער. והמשפחה, כל 10 האחים של חגי שומרים את זה עמוק עמוק בלב. ולכל אחד מהם יש תמונה של חגי בבית, ולכל משפחה יש חגי או חגית בין הילדים לאורך השנים. עד ש-2014, אחיין של חגי בשם אייר שרגאי, אייל בא ושואל, טוב, מה הסיפור? מה הסיפור עם הדוד שאיננו, ועם התמונה, ועם חגי וחגית? מה הסיפור? וכל האחים אומרים לו, אל תפתח לנו את הפצע, אנחנו לא רוצים להתעסק עם זה, והוא חוקר ונובר ומתעקש עם אמא שלו שתגיד לו. והוא שומע פה סיפור, את הסיפור שסיפרתי לכם עכשיו, שאם הוא לא היה, אם הוא לא היה חוקר ככה לעומק מה הסיפור של דוד שלו, כנראה גם אנחנו לא היינו נחשפים אליו. והוא מבקש מהצבא את המידע. דרך אגב, משפחה בשנת 67, אין סוד על הר הצופים נגמר, 6 הימים, הולכת לצבא, והצבא אומר צנזורה. צנזורה במדינת ישראל כמה שנים? 50 שנה, 1964, חגי נהרג, 2014, 50 שנה. רק אז אייל מתחיל להתעסק עם זה. והוא מקבל את התיק האישי של חגי מהצבא עם המון המון השחרות. עד כדי כך, 50 שנה אחרי זה, והוא אומר, היום הוא במגעים ככה מול הצבא, לנסות שחגי יקבל, רועי קליין ונתן אלבז קיבלו איתורים, שחגי יקבל משהו. יותר, חגי כבר כנראה לא יראה את האיתור שהוא מקבל, אבל בסוף זה אנחנו שמעריכים את מי שעשה את הדברים האלה. וזה, סתם שתבינו עוד קצת על המשפחה, מה זה משפחה של גבורה, של ציונות. ישבתי איתם כמה שעות עם המשפחה, עם חגי ועם אייל ועם אמא שלו, אחות של חגי, והם אומרים לי, אנחנו מבקשים, גם עכשיו הכנסתי בצורה מאוד מאוד מינורית את המגעים מול הצבא. הם אומרים, אתה כשאתה מדבר על חגי, אתה מדבר רק על מגעים מול הצבא, לא שום דבר מעבר, אנחנו לא רוצים שזה יהיה המרכז של העניין. אנחנו קוראים לכולם לדבוק במידות של חגי, להתגייס לשירות משמעותי. והמשפחה, שוב, יש להם את כל הסיבות לחוס על הבירוקרטיה שלא נותנת את ההכרה בחגי, ובזה מתמגנים. וזה מדהים בעיניי. ובזכות הפעולה שלו, תוראי חגי בר אוריין, 50 שנה אחרי נפילתו, מועלה בדרגה לרב תוראי. למה הוא לא עלה? כי הכל היה סודי ומהר. ורק 50 שנה אחרי זה הוא מקבל רב תוראי, ונפל בעת שירותו משתנה לנפל בפעילות מבצעית ב-2014. תחשבו כמה זמן אחרי זה, ועדיין אפשר לתקן עוולות היסטוריות. ועכשיו ככה לסיום, בקבר של חגי, ב-2014, תוך כדי שאייל נובר בכל המסמכים של דוד שלו ומוצא איזה מזוודה שלא פתחו אותה כנראה 50 שנה, הוא מוצא שם שיר שחגי כנראה כתב שבועיים לפני שהוא נהרג, וניבא ולא ידע שניבא. הכותרת של השיר נקראת מכתב תנחומים, והשיר זה 4 שורות מאוד מאוד קצרות שרשום בהם, תזכרו מול מה חגי עמד ברגע לפני שהוא שם את הרימון והצמיד אותו. וחגי כותב שבועיים לפני מותו, ואולי להסתער באחת, להפיל בלי מבט אל החומה אלעל ולהתנפץ וחסל. אצל חגי מצאו גם טבעת אירוסין שהוא לא הספיק להציע לחברה שלו. ושוב, עם הדגש של המשפחה של לדבוק במידות האלה, והמשפחה ככה מתוך הם מנהלים את המגעים שלהם מול הצבא מתוך שקט ומתוך גבורה ומתוך ציונות, וזה מדהים בעיניי. ואני, אתם יודעים, כל אחד מתחבר איזשהו סיפור, ואני בסיפור של חגי תפס אותי מאוד מאוד חזק, וזה מה שאני משתדל היום. חגי מבחינתי הרבה יותר מאחרים שאני לא מספיק לגעת בהם, זה סיפור שחשוב להעביר אותו הלאה, במיוחד שהיום כל ילדי ישראל מכירים את רועי קליין, וצריך קצת ללכת אחורה ולהכיר עוד סיפורים, לא במקום אלא בנוסף. אנחנו ממשיכים פה. זה בן 18. אנחנו ממשיכים פה, שימו לב, יש שם גדר חיה, אנחנו לא יורדים במדרגות, עוברים אותה שורה שישית מהגדר, בסדר?
מסתכלים, אם זה לא עובד, בואו נראה. סליחה. דרך אגב, מי שהולך פה, מי שהולך פה בצד ימין יוכל לראות שם את הקבר של איתן נווה. איתן נווה, שלחתי את איתן ולידו יורם אלישיב, הממים גם מגבעת התחמושת. וזה גם מדהים, תחשבו, אנחנו בדרך כלל כשקבוצות מגיעות לפה, שם, בפינה מימין, דרך איפה שאנשים שם, אתה תראה את זה. זה מדהים, קבוצות שמגיעות לפה, לאן הן הולכות ישר? לאיתן נווה. ויש פה, עכשיו כמו שאני הלכתי ישר לחגי ואני מדלג על איתן, תראו עוד כמה סיפורים יש פה שלא מסופרים. וזה גם אחת, מצד אחד אחת מתחושות קצת ההחמצה שאתה מסתובב בהר הרצל ומדלג ומדלג ומדלג, מצד שני זה אחת המשימות שלנו גם. כמו שהבנתם, אני אוהב סקרים, ותרימו ידיים מי שמכיר את השם אוריאל חפץ. הוא טיפה יותר מוכר מחגי בר אוריין, אבל הסיפור שלו גם לא פחות ממדהים. ומה שחסר פה, ואני אומר באמת חסר, לא מה אני חושב שצריך להיות, מה שחסר פה זה איתור המופת שאוריאל חפץ קיבל. אני לא יודע למה אין פה את איתור המופת, יכול להיות שהוא קיבל אותו, בגלל שהוא קיבל אותו בתור אזרח ולא בתור חייל, שזה גם מקרה נדיר. אוריאל חפץ, סיפור באמת, אפשר להגיד שזה איש חיים שלמים של גבורה ממש, עד שהוא נפל, והוא לא נפל בקרב, אבל הוא נפל בגלל קרב. והסיפור של אוריאל חפץ מתחיל, הוא נולד בכלל בווינה, ועולה לארץ עם המשפחה, מתגייס לביתר, לאצל, ובאצל כבר קולטים שיש לו ידיים מיוחדות, ועם הידיים שלו הוא בונה סליקים מאוד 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 מורכבים, סליקים ברחבי ירושלים, בחדרי מדרגות, שמאוד מאוד קשה לעלות על הסליקים האלה. ואוריאל חפץ במסגרת תפקידו באצל, באחת הפעולות, אחד מאנשי האצל נהרג. אוריאל מקבל פקודה להעביר את האיש הזה ישר לבית החולים, שלא ימצאו אותו בטעות בשטח הבריטים, ולא תחשף הפעולה. מעביר אותו, תופסים אותו בדרך, לוקחים אותו לרמלה, למשטרה בריטית שנמצאת שם, הוא יהיה בבידוד כמה חודשים, בידוד לבד, עובר לאקו, ומשם, לאן הגלו הרבה מאנשי האצ"ל והלח"י, זוכרים? אריתריאה. אריתריאה. ובאריתריאה, אוריאל חפץ, יש אנשים שיש להם זרם בידיים, והוא לא נח, ומתחילים לחפור מנהרה בתוך באריתריאה, אמנם זה היה מחנה מעצר, אבל בתוך הצריפים שלהם, יחסית, היה איזשהו חופש פעולה, וחופרים מנהרה, ומתחילים להתארגן על בטון, הם השיגו ציוד בטון, ומתחילים להתארגן על בטון בשביל לצק את דלת למנהרה הזאת, דלת שאוריאל יסווה אותה, שאף אחד לא ישים לב. ובאחת הפעמים שהוא מתעסק עם הדלת הזאת, נכנסים פנימה ורואים אותו מתעסק עם בטון. מה אתה עושה? אוריאל חפץ הוא לא רק ידיים מהירות, יש לו גם פה מהיר ומוח מהיר, ואומר, עוד מעט חנוכה, אני בונה חנוכיה מבטון, עושה יציקה. ומפקד המחנה, באיזושהי התלהבות ספונטנית, מספק לו עוד ועוד ועוד בטון בשביל שתהיה לו חנוכיה ממש ענקית. ואוריאל חפץ בונה חנוכיה בזמן שהמנהרה ממשיכה להיחפר, ובחנוכה יש טקס גדול סביב החנוכיה הזאת, ומיד אחרי חנוכה עוברים במנהרה כמה עשרות אנשי אצ"ל ויוצאים מהמחנה. הם מצליחים להשתלט על אוטובוס שהוריד בדיוק חיילים בריטים במחנה, ממשיכים איתו קצת הלאה, אבל האוטובוס נתקע והם מבינים שהולכים לעלות אליהם, ופשוט בורחים ליערות של אריתריאה. הם לצערם נתקלים באיזשהו שבט של ילידים שם,
עם גרזנים וכל מיני סכינים כמו בסרטים של הג'ונגל, ומסגירים אותם חזרה לבריטים. אבל 48 מדינת ישראל קמה ומחזירים אותם לארץ. 48 באנו שירושלים, מירושלים המזרחית, המקומות שלנו נופלים. הר ציון, לעומת העיר העתיקה שנמצאת בידינו, שנמצאת לא בידינו, סליחה, הר ציון נמצא בידינו, ועל ההר יש מוצב ישראלי כבד. וממול יש בימין משה גם מוצב ישראלי כבד, אבל המוצב הישראלי בהר ציון נמצא ממש מתחת לחומה, והוא מאוד מאוד פגיע. וכשנפגעים אנשים ורוצים להעביר אותם ככה בגיא בן הינום לימין משה ולתוך העיר המערבית, אנשים, הצלפים יושבים על החומות ומורידים אותם אחד אחד. אוריאל חפץ עם ידי הזהב שלו והגאונות ממציא רעיון שהוא עזוי ומדהים בו זמנית, ובמלון הר ציון של היום הוא בונה רכבל. והרכבל הזה, איך הוא בונה אותו? רק בלילות. והרכבל הזה בלילה יסיע פצועים ותחמושת מהר ציון, פצועים מהר ציון ותחמושת מימין משה אל ההר, ובבוקר יורידו את הכבל כדי שהערבים על החומות לא יזהו שיש שם משהו. השתמשו בו אמנם רק חצי שנה, אבל משאירים אותו בקשירות עד סוף מלחמת ששת הימים. למה חצי שנה? כי בינתיים נחתמו הסכמים וגם נבנתה מנהרה. מי שמכיר מימין משה, נבנית מנהרה שעד היום אפשר לראות אותה ממש על צומת גיא בן הינום והעלייה להר ציון. מנהרה הזאת מגיעה למעלה, אבל הרכבל נשאר פעיל, שמיש, לא פעיל, סליחה, עד 67. אוריאל חפץ ממשיך עם המעשים שלו. 1973, הוא כבר לא בצבא, השתחרר. 1973, מלחמת יום כיפור, וכמו הנמצין, אוריאל לא מגויס. וגם אם לא גייסו אותו, וגם אם אין לו יחידה עכשיו להצטוות אליה, הוא פשוט, זה לראות בן אדם באמת שאפשר להגיד באיזשהו מקום, גם לא רואה בעין. אוריאל לוקח את האוטו, מתחיל לנסוע למוצבים שנמצאים על קו הגבול, ומודיע להם שהוא מעין אמבולנס שבא להוביל פצועים אחורה לעורף לבתי החולים. והוא עושה נגלות, הלוך חזור, הלוך חזור בתור אזרח. ושוב עושה, מדברים על משהו כמו עשרות נגלות, מאות פצועים שהבן אדם הזה מעביר, הלוך חזור, הוא לא ישן בלילות, ועל זה הוא מקבל את עיטור המופת. אבל לא פה נגמר הסיפור של אוריאל חפץ. 1974, שימו לב, הוא נפטר ב-1978, אבל 1974, בית ספר נתיב מאיר, לא זה שבירושלים, אלא זה שבצפת יוצא לנופש במעלות, מה שלימים נדע כפיגוע אסון מעלות. ואוריאל חפץ, כבר לא צריך לספר לכם על התכונות שלו, אוריאל חפץ שומע ברדיו בירושלים אזרח. הוא שומע, עכשיו כל השנים היה לו רעיונות והוא הציע לממשלה וחלק התקבלו ובתעשייה הצבאית והתקבלו. ובתור אזרח הוא נוסע באוטו, שומע ברדיו שמחבלים השתלטו על בית ספר במעלות וצהל נמצא באיזשהו פלונטר. אוריאל לא יודע בדרך לאן הוא היה, עבודה, בית, משפחה, ילדים, אבל הוא נסע למעלות פשוט, ובכניסות למעלות היו משטרות שחסמו את הכניסה לאזרחים. אוריאל חפץ מגיע למחסום, אני אוריאל חפץ, וממשיך הלאה. אף אחד לא מספיק לעצור אותו, והוא נכנס פנימה לתוך העיר. מגיע, רואה כמה אלופים וגנרלים שמתייעצים איך לפרוץ, ומנסה לייעץ להם, ונותן שיטות, וכל מיני דברים טכניים שיכולים לעזור להם לפרוץ מסביב את הקירות, בלי להשמיע יותר מדי רעש, אבל השיטות שלו לא מתקבלים בסוף, בכל מקרה. בסוף זה אזרח שנכנס פה, וקצת אף אחד לא רוצה אזרח בשעת פעולה, בטח לא בסיטואציה כזאת, שאתה רק מנסה להוציא את האזרחים החוצה בשלום. ואז מתחיל הקרב, ואוריאל חפץ רואה ילדים שנמצאים על החלונות ומתחילים לקפוץ. אוריאל חפץ, בלי להתבלבל, נכנס ממש צמוד לבניין, כשיש יריות מבפנים החוצה, ומתחיל לתפוס ילדים, מכוון אותם איך לקפוץ. כנראה זה היה חלון לא גבוה מדי, שהוא יכל לתפוס אותם ולהמשיך לתפקד אחרי זה. הוא מציל 17 ילדים, 17 ילדים אוריאל חפץ מוציא מהפיגוע הזה בחיים. עד שרימון רסס נזרק על ידי מחבל שרואה אותו למטה, נזרק, ואוריאל חפץ נפצע קשה. 4 שנים אחרי זה הפציעה שלו מסתבכת, והוא הולך לבית עולמו. ואין מה להוסיף, אמרתם על בן אדם באמת כל רגע ורגע בחיים חיפש איפה לתרום ואיפה לעזור. ואנחנו ממשיכים ככה, אנחנו קצת יותר מזדרזים לקראת החושך, אנחנו יורדים פה במדרגות. סליחה, נולד היום. יפה, יפה, תודה על הדיוק, א' באייר. בהחלט, אנחנו ממשיכים פה במדרגות למטה, יש אנדרטה למטה של אוניית האנפורנה.
אירין פורה, סליחה, ואנחנו נעצור מסביבה. יהודים שנלחמו במסגרת הצבא האדום, מי שיורד מפה, שנייה, לא, ירדנו שמאלה, אנחנו לשם, לשם. סליחה, נפרץ אתכם, אנחנו שמאלה ויורדים פה למטה. ואנדרטה ל-200,000 חללי הצבא האדום, ותחשבו על זה. שיש 200,000 חושבים שנחלו בצבא האדום, ומי בכלל חושב על העניין הזה? מי מכיר את חללי הצבא האדום? וזה 200,000 פרצופים ושמות ואנשים ומשפחות וסיפורים שלא הכרנו אותם, וכנראה לצערי באיזשהו מקום שגם לא יכירו אותם. גם עוד משהו, אם מישהו מחפש איזושהי יוזמה, אנחנו יורדים פה למטה ושמאלה לאנדרטה. אוריאל חפץ, יש שם כל מיני מצטברים, גם כי היה לו תור המופת, גם כשהוא היה בתעשייה הצבאית, הוא היה רב סרן, וזה כאילו היה מצטברים שהביאו איזשהו יקבר פה. בסוף הוא נפל, הסיבת פטירה שלו זה הפציעה במעלות. נכון, אבל עדיין נתנו לו איזשהו מקום כזה של כבוד. אפשר ככה לעמוד מסביב, שומעים אותי נכון? לעמוד מסביב לאנדרטה. האנדרטה הזאת, זאת האנדרטה לאוניית אירין פורה. ולפני שאני מתעסק באונייה, אני רוצה לספר לכם על חייל בשם יהושע דוכן מוסררי. נולד בחדרה, לא יודע אם להגיד שהוא היה מצטיין כמו כל אלה שסיפרתי עליהם קודם, וסיים את התיכון והלך לעבוד בבית אריזה של תפוזים, ולא באיזושהי עבודה מטורפת. אבל הוא היה, בלב לפחות, הוא היה סופר, והוא כתב לעצמו כל הזמן עוד ועוד סיפורים, עוד ועוד פואמות ושירים ומכתבים. הוא היה בן אדם עם נפש עמוקה, והוציא את זה, החוצה. והוא כתב ספר סיפורים. ובספר הזה, יהושע דוכן, מה שהוא כותב שם, אחד הגיבורים שלו, אחרי עלילה שלמה, הוא לא הספיק לסיים את הספר דרך אגב, אחרי עלילה שלמה, הגיבור הזה, הוא מתאר סיטואציה שהוא נמצא בלב ים על קרש וצועק לאלוקיו. ויהושע מוסרי מתגייס לפלוגה 462. הסיפור בכלל של כל האנשים שהתגייסו לצבא הבריטי הוא סיפור שהוא לא מספיק מוכר. היו 38,000 בערך, ליתר דיוק, אנשים שהתגייסו מישראל לצבא הבריטי בזמן מלחמת העולם השנייה. אנחנו מכירים, הייתה הרבה מורכבות סביב האם אנחנו עם הבריטים, בזמן שהבריטים מתעללים בנו פה, האם אנחנו יכולים להשתתף איתם בלחימה, והיו מחלוקות, אבל בסוף 38,000 חיילים מתגייסים לכל מיני מסגרות במסגרת הצבא הבריטי. אנחנו מכירים בעיקר את הבריגדה, אבל יש הרבה, לפני שנהייתה בריגדה וממש תפקידי לחימה, זוכים יהודים פעם ראשונה להשתתף בצבא, שזה לא רק להשתתף בצבא האוסטרו-הונגרי או הצבא האדום כי אמרו לך, אתה נמצא פה בצבא שאתה מרגיש ממש שאתה הולך להגן על האחים שלך באירופה שמושמדים. ומתגייסים מאות אנשים לפלוגה 462, פלוגת התובלה של הצי המלכותי. ובאל אלמן, מניח ששמעתם על הקרב באל אלמן, שם הפילד מרשל רומל, הנאצים כבר מגיעים לסיני וביישוב מכינים את תוכנית מצדה ב' מצדה על הכרמל, וממש מתכוננים לאפשרות של השמדת היישוב. אבל בזמן הזה יהודים מסייעים ללחימה בסיני ועוזרים לגרש את רומל. ומיד אחרי שמגרשים את רומל, פלוגות התובלה 462 עד 300 לוחמיה עולים על האונייה אירין פורה בראש 27 אוניות מלחמה שיוצאות לכיוון מלטה, וממלטה הן אמורות לסייע לצבא הבריטי בסיציליה לדחות משם גם את הכוחות הנאצים. ובאזור בנגזי, אזור לוב, הניצולים מתארים שמטוס סיור גרמני עובר ממש, 27 אוניות יוצאות ככה במבנה מאוד מאוד רחב, אבל עדיין צפוף יחסית, ועובר מטוס סיור גרמני כשהם מול השמש והמטוס מולם בגובה הסיפונים. זה אומר שגם אי אפשר, גם אם רואים אותו אי אפשר לראות, כי יש אוניות מסביב. והמטוס הזה מזיק מטוסי קרב גרמניים שיורים באונייה הראשונה שמובילה, זאת האוניית אירין פורה. ובאונייה הזאת נהרגים, בעצם טובים 400 מלאכים, מתוכם 140 חיילים מהיישוב היהודי בארץ ישראל. כשאנחנו מדברים 140 על מתוך יישוב של
כמעט 600,000, 140 בבד, תחשבו על אסון המסוקים בימים שלנו, 6 מיליון יהודים ואסון המסוקים, שכל מי ששמע חדשות באותו לילה, האסון הזה צרוב בתוכו עמוק עמוק, ותחשבו 140 אנשים ביישוב היהודי שהולכים בבת אחת והם שוקים למצולות ולא מוצאים את הגופות שלהם. יהושע דוכן מוסררי מצליח על קרש כשהוא זועק לאלוקיו, וגם הוא לא ידע שהוא מנבא בספר שהוא כתב על גיבור שהוא לא הכיר שזה יהיה הוא, והוא בכוחותיו האחרונים נתלה על קרש, והוא מגיע בעזרת אוניות לחופי, אוניות מהכוחות שלהם לחופי בנגזי, ושם הוא נפטר מפצעיו, והוא קבור שם עד היום. וזה גם משהו שאנחנו צריכים לתת עליו את הדעת, על האנשים האלה לצערנו שקעו במצולות, ומצד שני יש לנו אנשים שיש להם קבר, אבל הקבר שלהם הוא לא קבר ישראל, והם גבורים בבנגזי ורחוק מהעין, וצריך לשמור עליהם קרוב ללב. שוב, סיפור, אני לא הכרתי את הסיפור כמעט, ממש לפני יומיים הייתה פה ההזכרה של הארין פורה, שההזכרה ממש חופפת ליום השואה. היורצייט של התביעת אונייה הוא ביום השואה. האנשים שיצאו להציל את אחיהם בשואה נהרגו ביום שלימים יקבע כיום הזיכרון של מדינת ישראל, שאני לא יודע כמה הם חשבו שריאלי שהיא תקום. ומהספינה הזאת יש גם מאות ניצולים יהודים, ונותנים להם שבועיים חופשת מולדת. הם מתארים שלפני שהם חזרו למולדת, המשפחות שלהם שמעו מהעיתונות על האסון. תחשבו, היום אנחנו מאוד מאוד לחוצים מבשר שמועתי ומועדות וואטסאפ, והמשפחות שלהם מקבלות הודעה לאסון לפני שהניצולים מדווחים שהם בחיים, ונותנים להם שבועיים חופשת מולדת. זה איזשהו חוק במנדט בצבא הבריטי, יחידה ששליש מלוחמיה, חשוב איזה מספר, עבדו, מקבלת חופשת מולדת, כי יש להם חיילים מכל העולם, קולוניאליזם, והם מגיעים לפה, אבל הם חוזרים מהר מאוד ללחימה, כי יש להם אחים שנמצאים באירופה שצריך להציל אותם, והם ימשיכו בלחימה, ואנחנו ממשיכים מפה הלאה. אני אקבל את הצבע, אנשים בעצם תבואו בים. יש קרורים נוראים של הניצולים, איך על הזעקות של אנשים לפני שהם תבואו, ומה שהאונייה עוד גם תודה, היא עמדה ממש, לפני שהיא דבר התחקה בעמידה, ואנשים עוד ניסו להחריף ולא מה שאני יודע, בדרך כלל כתבי מחתרות, סמל שיש להם, והם נהרגו בזמן השירות במחתר. זה מה שאני מכיר. הוא נהרג בצער. זה אנשים שעלה ספק לגבי היהדות שלהם, ויש סביב אחד הקברים פה של יבגני טולוצ'ק, מי שזוכר בתקופת הרמטכ"ל גנץ, עלה פה איזשהו סיפור מאוד מאוד כואב, שהרמטכ"ל פספס את הקבר. זה היה, הרי הרמטכ"ל מניח דגלון על הקבר האחרון בכל, על הנופל האחרון בכל שנה. דרך אגב, מי הנופל האחרון השנה? יפה, אז באמת, הנחתי שהרוב יגידו לי פה הנהג טען כליהו דרורי, אבל בשבת, הוא נפל בערב שבת, ובשבת נפטר מישהו חרדי מהעיר אלעד, שלצערי אני לא זוכר את השם שלו, פצוע ממלחמת יום כיפור, שסיבוך של הפציעה שלו, וזה איש שכל החיים שלו אחרי הפציעה עודד נוער חרדי להתגייס ולהשתתף במאמץ המלחמתי. אז אני חוזר רגע אחורה, הרמטכ"ל כל שנה מניח את הדגלון בקבר של הנופל האחרון, ובתקופת בני גנץ הייתה פה איזושהי טעות, הוא הניח את הדגלון על איזשהו סגן אלוף שנפטר כבר מזקנה, אבל הוא היה סגן אלוף, אז הוא ראוי להיקבר פה מבחינת התקנון, מה שנקרא.
והוא מפספס פה את החלקה של המסופקים, שיש פה את יבגני שהוא החלל האחרון, גם נפטר, אני לא יודע באיזה צורה. וזה מעורר מאוד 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 מהומות, מהומות ברמה שלנו, עיתונות, והמשפחה מאוד נפגעת, וגם המשפחה של הסעה, של הסגן אלוף, קוראים לרמטכ"ל לתקן את העוול, והרמטכ"ל הולך למשפחה ונותן להם בבית את, את הדגלון בתור איזשהו רות התנצלות. וזה פותח לנו קצת את הסוגיה של והגר אשר גר עמך, והאנשים שבעצם הצטרפו לעם ישראל, לא הצטרפו באופן יהודי דתי, אבל הצטרפו לפחות למאמץ המלחמתי. היום קצת קשה לראות, בסדר, כל הנושא סביב הפליטים שמשתמשים במושג גירות. זו לא גירות, בלי להיכנס ממש לאקטואליה, אבל זו לא גירות. זה אולי הרבה יותר קרוב לגירות, לפחות לגר תושב, אנשים שמתגייסים לצבא ונופלים תוך כדי המלחמה. ושם איזה סיפור ככה של אחד את עיניי, דווקא הסיפור של השוטר, אני חושב שקוראים לו זידן סייף, שבפיגוע בארנוך, הוא לא היה בכלל שוטר יסם, לא היה איש מג"ב, הוא היה שוטר תנועה. והוא היה שוטר תנועה שנסע כל יום מהכפר ינוח ג'ט בגליל והגיע לירושלים כל יום, כי היה חשוב לו העניין הזה של התנועה, היה בדמו, של השמירת הדרכים. אבל הוא שומע בקשר שיש פיגוע בארנוף, והוא נכנס תוך כדי היריות ומנסה לעזור. הוא קולט את המחבל, ככה אני משלים בדיעבד פרטים, הוא קולט את המחבל מכוון עליו על שוטר התנועה שאיתו כשהם נכנסים. מה שמספרים שהוא קופץ, הוא קופץ ודוחף את חבר שלו אחורה וחוטף את הכדורים. הוא יהיה בבית החולים במצב אנוש, וכעבור 5 שעות הוא נהרג. ויש שם נוצר, זה מעניין לראות, נוצר חיבור מאוד מאוד עמוק בין הקהילה החרדית שזה היה שם בבית הכנסת לבין הכפר הדרוזי, והם הולכים אחד לשני ויש ביקורים ויש שם הערכה מאוד מאוד עמוקה. ויש, נתקלתי שיר של חנן אביטל, מכירים? פרחי ירושלים. בבוקר ראו בתפילת שחרית, לשיר קוראים ברית אחים. בבוקר ראו בתפילת שחרית, בא האויב להרוג, להחריט. מתחת עלית זעקו אל האל, שמע ישראל. אתה ששמעת גולות זועקים, רצת לשם, גמעת מרחקים, אמיץ ונחוש בקרב שנמשך, בגופך הגנת עליהם, יאח. ואני ממשיך, לא תעמוד על דם רעיך, תקווה ואומץ בלבביך. תואר הנשק, רוח האדם, לנצח אנו יחד כאן. ודווקא לאור הרגישות פה, הסוגיה הזאת מורכבת, אין לה פתרון ברור. הסוגיה מורכבת של אנשים שהם לא יהודים שמשרתים בצבא, אבל צריך כל הזמן לזכור, לתת את הערכה הראויה, ויש לא מעט נופלים, לא מעט נופלים לא יהודים, ואפילו בחלקת הנהדרים שתכף נגיע אליה, אתם תראו שיש שם נהדרים משבטים בדואים בנגב ומשבטים בדואים בגליל. וזה מעניין, ואנחנו ממשיכים שוב בזריזות, רק תנו לי להוביל פה. ואם הייתם באים ב-2010, לא הייתם יכולים למצוא את הקבר של משה אהרונוב. עכשיו, למה לא הייתם יכולים למצוא? כי לא היה קבר למשה אהרונוב. והוא בכלל נהרג ב-48. 48 העיר העתיקה בירושלים נמצאת במצור, כוחות מנסים לפרוץ אליה ככה מסביב. ניסיון דהר סיון אנחנו מכירים, נכנסו ל-24 שעות או לכמה שעות, תלוי, ויצאו. במקביל היה ניסיון משער יפו. שער יפו כוחות ניסו לפרוץ באזור ממילה, כשהם מתארגנים לפריצה, צלפים ירדנים יורים באוטובוס שהם נוסעים בו, ונהרגים בתקרית הזאת כמה אנשים, אני מדגיש בכוונה, כמה אנשים. העיר העתיקה, כמו שאנחנו יודעים, נופלת, חללי הרובע קבורים בתוך הרובע. הירדנים בערך חודשיים אחרי הסיפור מעבירים לישראל שתי גופות. גופה אחת מזוהה על ידי מזוהה על ידי המשפחה של הנהג שמואל לוי. אבל הגופה השנייה לא מזוהה, ובמקביל, ככה זה כבר ספוילר, אבל במקביל, המשפחה של משה אהרונוב מקבלת ידיעה שהוא מת והוא מקלן, מקום קבורתו לא נודע.
והם משלימים, אי אפשר להשלים עם העובדה, אבל הם משלימים עם, עם ההבנה שהוא, שמקום גבורתו לא נודע. זה ב-1948. 1967 העיר העתיקה חוזרת לידינו, הר הבית כמעט, והגופות שהיו בתוך העיר העתיקה, 48 הגופות, מעבירים אותם לאן? הר הזיתים. הר הזיתים. שימו לב, פה יש רק אנדרטה, אבל מעבירים אותם להר הזיתים. וברשימת 48 החללים שקבורים, שהולכים להיקבר, מוציאים אותם מהעיר העתיקה. והבעיה במה שאמרתי לכם עכשיו, לא יורד האסימון כנראה עד 2011. מה הבעיה במה שאמרתי עכשיו? רק רגע. ב-48 גופות של לוחמי הרובע מועברים להר הזיתים. אחד מלוחמי הרובע, לפי מה שכתוב, זה משה אהרונוב. איפה משה אהרונוב נפל? מחוץ לחומות, הוא נפל בשער יפו. זה אומר שעכשיו יש מישהו שקבור פה וחשבו שהוא משה אהרונוב. ואיפה משה אהרונוב ומי זה שקבור פה? את משה אהרונוב, אנחנו לא יודעים שזה משה אהרונוב, אחד מהחייל האלמוני, שמואל לוי זיהו, החייל השני האלמוני, קוברים בסנהדריה אחרי שהגופה מוחזרת. אחרי כמה שנים יעבירו אותו להר הרצל, קבר הזה אלמוני, וגם הקבר הזה אלמוני. ורק ב-2011 יחידת איתן מתחילה לפתוח את התיקים ומחליטים לצאת לתחקיר ומשחזרים את מהלכי הקרב וקולטים שמשה אהרונוב בכלל לא יכול להיות שהוא היה בתוך החומות עם המקברים שם, הוא חייב להיות בחוץ כי הוא לא יכול להיכנס. זה היה הסיפור, שאי אפשר היה להיכנס פנימה. ומוציאים אותו, מוציאים דגימות DNA ולוקחים האחים שלו. ומתוך ארבעה אחים שככה כל החיים חיו סביב זה, וגם אמא שלו נזירה חיו סביב זה כל החיים, האחות האחרונה מצליחה להגיע לפה בחיים לגילוי המצבה של משה אהרונוב בשנת 2011. תחשבו מה זה, תחשבו כמה שנים אחרי שהוא נפל. וככה על הדרך אני אזכיר, יש איזו עמותה שנקראת לתת פנים לנופלים. אני נחשפתי אליהם רק לא מזמן, אבל באמת אנשים מתנדבים שיושבים ופותחים תיקים ומנסים ככה לחלוב עוד ועוד מידע על כל מיני קברי אלמונים, או על אנשים שמקום קבורתם לא נודע, או על אלמונים שאולי זה אותם אנשים שמקום קבורתם לא נודע, כמו משה אהרונוב. אנחנו תכף ככה נדבר על אחד האנשים האלה בקצרה. בבקשה זהירות פה בחושך, מדרגות קרוב. למעלה מ-200 נופלי לטרון, שפחות גם, פחות מגיעים אליהם בתנועות הנוער. זה משהו שעכשיו קצת יותר צבר תאוצה, וחללי הקרב בראש העין, וחללי קרב ג'נין, ונופלי, אנחנו יורדים פה ימינה, ונופלי הדרך לירושלים שהגענו בקרבות, שתכף אנחנו ניגע בסיפור של אחד מהם. אני פונה עוד פעם ימינה ועוצר ממש פה. כן, זה 2015. זה עוד כנראה החיפוש כנראה התחיל ב-2001, וזה הסיס חסית עכשיו. אני חושב שומעים אותי עכשיו? לא. שומעים אותי עכשיו? עכשיו, כן. אנחנו נמצאים בגן הנהדרים. אתם יכולים לראות פה חלקה אחרי חלקה. כל בעצם השטח שאנחנו נמצאים פה עכשיו זה אנשים שמקום קבורתם לא נודע. ואני מעיר פה על הקבר של יעקב, זה לא קבר בעצם, הכל פה זה מצבות, כי האנשים האלה לא יודעים איפה הם. אני מעיר על המצבה של לזכר יעקב זריאן, נולד במרוקו, עלה בתש"ז, נפל בקרב על הקסטל, י"א ניסן תש"ח. הבעיה שהמצבה של יעקב זריאן, אני אפילו לא יודע אם השם פה הוא נכון. יצא לי, העמותה שסיפרתי לכם של לתת פנים לנופלים, ממש, יצא לי להיות שם חודשיים, שלושה,
אבל האנשים האלה עובדים בקצב מהיר, ואני לא הצלחתי להתפנות לזה, אבל רק נחשפתי לגודל העבודה שלהם ולגודל החוסר. יעקב זריאן, אנחנו לא יודעים אם היה מישהו כזה. יעקב זריאן, אולי בכלל השם משפחה שלו, הוא זריאל, כי באנדרטה למקום קבורתם לא נודע, עם כל הרשימות של החללים, שם הוא בכלל יעקב זריאל. ומה השם שלו באמת? אנחנו לא יודעים. יעקב זריאל כנראה נהרג באחת השיירות שעלו לירושלים. אחת, אני אדגיש, אחת השיירות שעלו לירושלים, בראש שלה נסע דוד בן גוריון, אחרי מבצע הראל, מתחיל מבצע נחשון, פריצת הדרך בין השאר לירושלים. 217 כלי רכב שעולים לעיר העתיקה, לעיר בירושלים, מהמרכז, שיירה של 8 קילומטרים, ומתחילים שם קרבות. אתם בטח מכירים יותר את השם מכבי מוסרי, שמפקד גם בפלמ"ח שנהרג בלחימה שם. יעקב זריאן כנראה נופל במערב שהוא נמצא שם באזור הקסטל. מה קורה מאז? אנחנו לא יודעים, לא יודעים, לא יודעים מי זה, לא יודעים מי המשפחה שלו, לא יודעים בוודאות אם הוא נפל שם, ויכול להיות שאחד מקברי האלמונים שנמצאים פה, או בקריית ענבים, או בסנהדריה, זה הקבר של יעקב זריאן. אבל אי אפשר לדעת, כי אי אפשר לעשות דגימות DNA. למה אי אפשר לעשות דגימות DNA? כי לא יודעים מי המשפחה שלו. הוא עלה לבד באוניית מעפילים, אוניית הפורצים ממרוקו. היה גם אוניות מעפילים משם, לא רק אגוז, היותר מוכרת. ולפני קום המדינה, וכשהוא עולה לבד, הוא הולך להכשרה בקיבוץ רמת הכובש, וזהו, אנחנו לא יודעים מי המשפחה, לא מצליחים להגיע לאף אחד, ועד היום, והסיפור שלו, הוא לא רק הסיפור שלו, יש פה הרבה סיפורים כאלה. קצת שם, אנחנו לא נלך לשם עכשיו, הסיפור של אלכסנדר רובוביץ', חיים, סיפור של עזרא יכינו, מספר הנער שלא הסגיר את חבריו לפני מותו, אחרי שעתיים של עינויים, ילד בן 16 שעובר שעתיים של עינויים. וככה אני עוצר פה דווקא לשיר... יש רחוב על שמו. רחוב? יש, אני יודע, בחוות יאיר יש תצפית על שמו. אז בתלפיות יש רחוב, בארמון הנציב יש. אוקיי, זה חידוש, אני שמח לשמוע. אני דווקא מקריא פה את השיר אחד מן הגחל של גיוס חוץ לארץ, ויעקב, הגיוס חוץ לארץ בדרך כלל יוחס לחבר'ה האירופאים שהגיעו לארץ, אבל זה עדיין נשמע לי מתאים מאוד. מסיפור אונייה מתנודדת, הוא ירד אל רציף הנמל, וחיכתה ברציף לו מולדת בדמות אוטו צבאי וסמל. היא את שמו בחותמת הטביעה, היא השליכה בגדיו אל השק, ושבועה נוראה היא השביעה. לקולו של הגשם הדק, ונראה הוא זוחל או קורע או עומד עם צלחת בתור, ונדע ללא בית ורע קר ללחום את מלחמת הדרור. עוד הארץ הזאת לא נתנה לו, לא ידיד, לא פינה למקלט, לא שמחה מן האלף עלה לו, אשר לנו היו למטעת, לא כי רק את חייו פליטי חרב הוא קיבל על החוף מידה, אבל גם את חייו אי בערב הוא השיב בנופלו בעדה. יעקב זריאן, כמו הרבה אנשים, יורד מהספינה ומתחיל ישר הכשרה. במקרה הטוב שלו הוא עבר הכשרה, אנשים קיבלו נשק לידיים ויצאו להילחם בלטרון, בקרב, והם יקברו פה ממש מעלינו בקבר אחים. אנחנו ככה נלך עכשיו לתחנת סיור, ממש ברחבה פה בין אוניית הדקר לאנדרטת מגיני הרובע. אפשר שתי דקות להתמקם פה, אנחנו נסיים פה את הסיור ונוביל לחוצה. אם רואים כבר איזה שעה, שומעים אותי, נכון? כן, כן. שעה שכבר קשה להסתובב בין הקברים וחשוך. והמיקום פה בעיניי הוא לא סתם, אנחנו נמצאים פה בין חללי האנדרטה לחללי הדקר, שגם מקום קבורתם לא נודע. ואנדרטה שמיד צמודה אליה למגיני הרובע בתש"ח. שמקום גבורתם כבר כן נודע, ובקבר אחים, והאנדרטה לחללי מערכות ישראל שמקום גבורתם לא נודע, ופה מצד שמאל מקום גבורתם הותר במהלך השנים.
ודווקא פה אני בוחר לסיים שוב עם סיפור אישי, אולי נחשפתם אליו בשבועיים האחרונים, כי הוא קרים מהשבועיים האחרונים, היה קצת בחדשות. אבא שלי דור שני לשואה, ואני בכוונה מסיים עם הסיפור הזה תמיד, כי קשה לספר אותו ואז להמשיך לדבר אחריו. דור שני לשואה, מחפש קרובי משפחה בכל מיני, אתם יודעים, כל מיני מקומות, אין כמעט, אף אחד לא שרד כמעט. והוא נובר בדפי העד, ובאחד מדפי העד שכתוב על אבא שלו, סבא שלי, הוא ידע שלסבא שלי יש אח תאום, אבל סבא שלי לא דיבר כל השנים מעבר לזה שיש אח תאום, והייתה גם תמונה במרכז הבית של אשתו הראשונה של סבא שלי והבן שלה שנרצחו בשואה. ואז הוא ידע שיש לסבא שלי תאום, ואבא שלי פתאום פותח דפי עד ורואה שעל התאום הזה שקראו לו אלברט, או אבא בעברית יותר, שגם לאבא שלי קוראים יוסף אבא על שם... על שמו, על שם הדוד, הוא רואה שיש, חוץ ממה שסבא שלי כתב על התאום שלו דף עד ביד ושם, עוד מי שהיא כתבה, ויש את אותם פרטים, אותם פרטים בדיוק, בדיוק, אותם פרטים, למעט דבר אחד, מי שכתבה את הדף עד הזה, זאת אשתו של הדוד. שבעצם אבא שלי קולט שיש לו דודה שהוא לא הכיר. אבל יותר מזה, לא רק שיש לו דודה שהוא לא הכיר, הדף עד נכתב ב-1999 על ידי הדודה עצמה. סבא שלי לא סתם לא סיפר על הדודה, על גיסתו, הוא לא סתם לא סיפר, כי מבחינתו לא היא נספתה בשואה. והגיסה לא ידע שסבא שלי בחיים, והם חיו 40 שנה בארץ כנראה חופפות, בלי שהוא יודע, יודעים אחד על השני שהם בחיים. ואבא שלי יצא ככה למסע חיפושים, הפעיל אותנו קצת דרך הפייסבוק, שנעשה שיתופים, מה שכן היה ידוע זה איפה היא הייתה גרה בחיפה. והתחלנו לפרסם, אם מכיר אישה בשם הזה שהייתה גרה בחיפה, ואולי יש לה ילד, מכיר את הילדים שלה או משהו, או דודה, או... והם מחפשים, לא מוצאים, דבר אחד הצלחנו לתקן, זה את המספר הנכון של הבית שלה, ויש איזה אתר באינטרנט, אני לא מכיר, קוראים לו מוטקה, יש שם כנראה איזה קהילה לחיפוש קרובים, אנשים... פנסיונרים שנותנים מטוב ליבם ומזמנם, והם הלכו פיזית לבית שהיא הייתה גרה, אבל היא כבר לא שם, זה מ-99, כבר ב-99 היא הייתה אמורה להיות מאוד מאוד מבוגרת, בסביבות גיל 80, ומחפשים ולא מוצאים, אבל עוברים בין השכנים ואומרים, כן, לפני כך וכך שנים, לקחו אותה לבית אבות כבר. וממש לפני שבועיים, אבא שלי ואח שלו, ואימא שלי ודודה הלכו ופגשו את דודה אילנה גולדשטיין בת 101 בבית אבות בחיפה, חיה ונושמת. לצערי היא לא מתקשרת, היא לא צמח, אבל היא גם לא, היא לא תקשורתית, אבל היא כן, הם אומרים שכשהראו לה, זה מצחיק קצת, הראו לה תמונה של בעלה בבגד ים, אז זה עורר בגיחוך כזה. והיא כן היה שם אולי איזה שהם משהו שהיא הגיבה, וסיפור המטורף, ובעיניי הסיפור הזה הוא אחד מנוראות השואה. עכשיו על זה שאנשים גרו פה בארץ ולא ידעו, וזה גיס ואולי, ובטח יש אחים והורים וילדים שלא ידעו אחד על השני, ואני לא סתם בוחר לספר אותו בסוף. וגם פה, כי גם פה אנחנו במקום קבורתם לא נודע, ומקום קבורתם מותר עם השנים. אחד מנפלאות התקומה זה זה שאנחנו מצליחים לתת מענה לדבר הזה, עוד למצוא אנשים, עוד למצוא חללים. מדינת ישראל לא מסיימת עם החיפוש ועם השירות לחלליה. ואני מסיים בפסקה שנתקלתי בה היום, לא סתם נתקלתי בה היום, כי היא נכתבה היום. ויש דברים, אתם יודעים, כמו שיש, כשאנחנו קוראים דברים קשים בגמרא או בפוסקים או כאלה, יש מושג שאנחנו אומרים, לולא הוא היה כותב את זה, לא היינו מסוגלים להגיד את זה, או לחשוב על זה, לעלות על דל שפתנו. ולולא יעל שבח, אשתו של הרב רזיאל, השם יקום דמו, כתבה, הייתה כותבת מה שאני הולך לקרוא עכשיו, אני בעצמי, היה לי איזה דחף, אבל אין, הימים האלה הם ימים מאוד מאוד רגישים, ואנחנו לוקחים בענווה 10 צעדים אחורה, ונותנים למשפחות השכולות את המקום שלהם כמה שיותר, ואנחנו בשבילם. וכתבת היום, כותבת יעל שבח, ובזה ממש אנחנו נחתום את הסיור. ביום הזיכרון אל תזכרו אותנו, אל תחשבו עליי ועל ילדיי, ביום הזיכרון אל תרחמו עליי, אל תרחמו עלינו, אל תדאגו לנו, לא יותר מכל יום אחר, וזה הדגש. כי הזיכרון אצלנו הוא תמידי, יומיומי, אין אצלנו ימים מיוחדים להיזכר בו, אין אצלנו צורך ביום זיכרון כדי לרחם על עצמנו. יש לנו את כל ימות השנה לזה.
ביום הזיכרון תזכרו אותו. יום הזיכרון הוא לא החג שלנו הנותרים, אלא שלהם הנופלים. תזכרו אותו, אותם, תזכרו, תלמדו, תקראו עליהם, תזכרו כמה גדולים הם היו וזכותם, כמה גדולים אנחנו. יום הזיכרון נועד בשבילכם ובעצם בשבילנו, כולנו כעם. לא בשביל לרחם על הנותרים, אלא בשביל לזכור את החיים של הנופלים. ובכך לזכור את עצמנו, כי הם היו ואינם והם השאירו חותם. ועכשיו נותרנו אנחנו, ויום הזיכרון נשאל את עצמנו, האם אנחנו טובים יותר? האם החותם מוטבע בנו? אז אני את יום הזיכרון אציין בגאון וגאווה שזכיתי ואני זוכה לשאת את החותם שלו לנצח. ואשמע סיפורים על נופלים אחרים שגם הם הותירו אחריהם חיים ואשאיר בצד את האבל והשכול לימים שיבואו אחריו. ומדהים בעיניי איך אישה אחרי מה שעברה מסוגלת להוציא מילים כל כך גדולות ועמוקות ואמיתיות. זה מבחינתי גם המסר של הסיור הזה, ולא רק של הסיור, של סיורים והרצאות ושל כל ההסתובבות שלנו סביב נופלים. בסוף בסוף יש פה, כמו שהתחלתי, המון המון אבנים שעומדות אחת אחרי השנייה, רובם נראות אותו דבר, חלקם נראות קצת שונה, אבל בסוף בסוף מה שיש מתחת לאבנים האלה זה לא גופות, זה סיפורים. וכשאנחנו מספרים את הסיפורים יש לזה שתי מטרות. אחת, זה להוקיר טוב למי שהיה פה, הכרת הטוב למי שהיה פה, שהיה בשבילנו, שפעל למעננו, שלא זכה להמשיך הלאה. אבל הסיבה השנייה בסוף בסוף זה שהסיפורים האלה ידבקו בנו. ויצא לי לעבוד המון המון עם נוער, ותמיד כשאתה מספר להם סיפור על מישהו שקפץ על רימון, אז יש וואו, אבל אחרי זה אוקיי, בסדר, אני לא אקפוץ על רימון כי זה, אבל מה שאני תמיד אומר, הגבורה זה לא לקפוץ על רימונים, זה גם, אבל 99.9% מהאנשים ברוך השם לא נחשפים לסיטואציה הזאת, אבל הם כן נחשפים לאלף סיטואציות בתוך היומיום של איפה אנחנו מוסיפים, אם אני יכול עכשיו להוסיף טוב בעולם. ומרים פרץ שדיברה על האחדות, בסוף בסוף כמו שאמרתי, אין הבדל פה כמעט במצבות ואין כיפות ואין אין תארים ואין דברים, אבל מה שכן יש זה שכולם כולם כולם היו חלק מאיזשהו מארג אחד, שאנחנו ממשיכים את המארג הזה, את המעגל הזה, את הציבור הזה. ותמיד לזכור את זה, יש לנו אריאל הורוביץ, שיר שכתב בעופרת יצוקה, שהוא אומר, בתוך כל הריאליטי והטלוויזיה והכל, בסוף בסוף, כשהארץ צריכה שמישהו ישכב בבוץ בתוך שוחה, לפתע פתאום אז הם מופיעים, הפנים היפות של הארץ כמו רקפות בין הסלעים. הם נמצאים שם תמיד, אבל לפעמים הם יוצאים כשצריך אותם. והמסר שלו בשיר והמסר שלי מבחינתי, תמיד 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 לחפש, כשאנחנו רואים בתקשורת הרבה פעמים שמנסים להעלות דווקא את העוולות, להיות כוח נגדי, להעלות את הדברים הטובים, את הסיפורים הטובים, לפעול טוב בעולם, והרוע מעצמו כבר ילך ויתמעד. ואני חושב שבסוף זה הצוואה הכי גדולה של כל מי שנמצא פה עבורנו. אז האחדות ולהוסיף טוב בעולם, ותודה רבה לכם על ההקשבה. תודה רבה לך. שנזכה של חיים של משמעות. תודה רבה. תודה רבה לך.